שחקנים בתיאטרון רגילים להפרעות בזמן הצגה, בין אם טלפונים או שיעולים. לזה אף אחד לא התכונן. כולם ראו את היונה. תנו לה כפיים, תנו לה. יואב מילשטיין, מי שיונה גנבה לו את ההצגה אתמול, שלום לך. תראי, מאוד קשה לגנוב לי את ההצגה, אבל אני מפרגן מאוד ליונה, אז בכיף, למה לא? מה נשמע? איך היא הגיעה לשם? אתה יכול להבין? אני לא יודע לומר, הדלת כנראה הייתה פתוחה, זו במה כזאת על הקרקע, וכזה הייתה מאחורי הקלעים לפני הנאמבר שלי, וכזה הסתכלתי עליה ואמרו לי יונה. אמרתי, מגניב, יש פה יונה. וחשבתי שהיא יודעת את הגבולות שלה, את יודעת שהיא לא תיכנס לבמה, אבל היא נכנסה לבמה. לא תדרכתם אותה? לא, זה פשוט קרה, לא עשינו לה שום הדרכה, פשוט הרמתי את הראש באיזשהו רגע, וראיתי יונה, ואמרתי, היי, יונה! תקשיב, זה אבל אתה זורם עם זה, ואתה ממש, זאת אומרת, אני מניחה שמישהו אחר היה מנסה להחליק את זה בלי שישימו לב. יכול להיות, יש משהו קסום בבמה, ומאוד דינמי, וחי את הרגע ואת ההווה, ואני חי מהרגעים האלה ולראות שמשהו קורה והוא לא ככה היה בחזרות, זה פשוט לחיות אותו, והקהל מגיב ואני מגיב, וזה יוצא נראה לי איזה ניתוק כזה, גם מהתקופה המוזרה הזו וגם את יודעת, מהכל. אני תוהה לעצמי, אם כשאתה רוקד שם על הבמה, אתה מפחד איפה אתה דורך. אם אני נזהר. כן. כן, יש לי משנה זהירות, כלומר כל הרקדנים היו כזה, לא עשו את התנועות עד הסוף, אלא סימנו קצת בכל זאת, את יודעת, אנחנו רוצים לשמור על החיות, והצטרפה לנאמבר, אנחנו נותנים לה את הכבוד שלה. יש לה כבר שם, אתם כבר רואים אותה כחלק מהקאסט? עוד לא החלטנו, אולי איזה נשמה של איזה שחקנית שרצתה שנייה לבוא לבקר. אבל אולי היונה שתביא את השלום, לכי תדעי. זה גם טוב. נכון. ואתם הוצאתם אותה משם בשלום? בוודאי, כמו שראיתם, שחקן נכנס, לקח חולצה, עטף אותה ושחרר אותה לעבר את השלום. כן, זה שהפכתם את זה לחלק מהנאמבר זה באמת היה נפלא. בטח. איך עוברים עליכם הימים האלה בזמן המלחמה? איך מצליחים בכלל לשיר ולרקוד כאילו כלום לא קורה בחוץ? זה לא פשוט. בעיקר בהתחלה, גם עכשיו, לעלות לפה לראיון אחרי שכותרת ישראל במלחמה ופתאום צבע אדום והכל, זה נורא מוזר, אבל אני מרגיש שיש לנו שליחות כשחקנים וכאנשי במה לעשות ברייק קטן ולהשכיח טיפה את הצרות, אפילו לשעה וחצי, ולגרום לאנשים לבוא, ובכל זאת באו חניון, בייביסיטר, עשו מאמץ כדי לתת קצת חופש ושחרור למוח. אני חושב שזו שליחות מדהימה. אז בקושי רב, אבל גם באהבה גדולה. יואב, הבאתם איתכם גם את יונת השלום, אז זה גם משהו. אמן. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. תודה.